אדם צריך לראות, לא לראות פיזית, לראות בעיני רוחו, בעיני שיחו, להבין ולהיכנס לתודעה שיש בו כוח אחד שמחבר את כל הדברים כולם, בלי יוצא מן הכלל, לא רק את הדברים הפיזיים, אלא גם כל פעולה, הכל זה נהיה מאותו כוח, אין כוח אחר, זה נקרא הוויה או אלוקים, אין עוד. אז לכן אומר הרמח"ל, שברגע שאדם גורש מגן עדן, כך הוא כותב, שמו הקדוש ברוך הוא, כאילו שם הקדוש ברוך הוא את האדם במקום, שרבים המרחיקים אותו ממנו. כך אומר הרמח"ל, הקדוש ברוך הוא גירש את האדם מגן עדן לאן? למקום שרבים, כל הכוחות של העולם הזה, מרחיקים את האדם מהקדוש ברוך הוא. זה הטבע של העולם, שהחושים, שאנחנו נכנעים לחושים שלנו, ורואים פירוט בעולם, אנחנו רחוקים. כל עוד שהוא דבוק בגשמיות, שכל דבר גשמי הוא נפרד אצלו במוח, אין לו את הגורם המאחד בין כל הדברים, אין לו את ההוויה שמחבר את כל הדברים, האדם הזה רחוק מבורא עולם. זה המהות של עולם הזה של הקליפות. לכן מעטים אלה אלה שמצליחים להתקרב אליו חזרה, כי נכנעים לחושים. החושים, הראייה, השמיעה, המגע שלנו עם העולם, תפקידו להפריד אותנו מהפירוד, כי חטאנו. אז מי שחוטא צריך לחזור על ידי מאמץ. מה המאמץ שלנו? להגיע לייחוד. לעשות ייחודים. מה זה לעשות ייחודים? ייחודים זה לחבר חזרה את כל המציאות לאחד. מי שמגיע לזה הוא יהיה משיח, כי הוא יהיה אור היחידה. מה זה משיח, אתם יודעים? אור היחידה. למה הוא נקרא אור היחידה? יש נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. חיה זה מדרגה שלפני משיח, זה מה שנותן חיות, מקור החיות של העולם, אבל זה עדיין לא יחידה. יחידה זה להראות שהכל אחד, אין פה כלום. אפילו המציאות הפיזית זה הוא. אתם יודעים מה זה להגיע להכרה כזאת? אני רחוק מזה. אני יודע את זה שכלית, קורא את זה, לומד את זה והכל, אבל להגיע לשם צריך זיכוך עצום. צריך זיכוך עצום. למה? כי אנחנו 24 שעות בעולם הפירוד. זה נקרא עולם הפירוד, עולם החומר, עולם הפירוד. אז מה המהות של העולם הזה? שוני, שינוי, כל דבר חי בפני עצמו, רגע שלא, זה נברא כזה, נברא גם נברא כזה, אין את הגורם המחבר. לכן, הקדוש ברוך הוא כתוב ככה בסיפור, שהוא גירש את אדם מגן עדן, הוא שם שמירה, שהאדם לא יחזור חזרה לגן עדן, כי היה שני עצים שם שהוא לא אכל, עץ הדעת טוב ורע, שבזה היה החטא, היה גם עץ החיים. עץ החיים, זה מי שאוכל ממנו חי לעולם. מתבטא ממנו המוות, זה לא עץ רגיל, תאמינו לי, זה גם לא מנגו ולא פפאיה, זה עץ, זה אור רוחני. אז אחרי שאדם חטא והוא גורש, הקדוש ברוך הוא שם שמירה על המקום הזה שנקרא גן עדן, בשאר גם שם שמירה שאדם לא יוכל לחזור לשם. השמירה הזאת נקראת להט החרב המתהפכת. יש חרב בשאר גן עדן, לא פיזית, חרב זה מידת הדין, שמי שינסה להיכנס למקום ההוא, בלי שהוא תיקן את החטא, אז החרב תטפל בו, היא נוחתת עליו. אז זה, אבל מי שהצליח להתגבר על החרב, יכול להיכנס. יכול להיכנס לגן עדן. מה זה להתגבר על החרב? כתוב בספרים הקדושים, מלי רבי נחמן אומר את זה, מה זה להט החרב המתהפכת? להט החרב המתהפכת זה תהפוכות החיים. לכל אחד, לכל אדם, הקדוש ברוך הוא סידר, תהפוכות בחיים שלו. מה התהפוכות האלה עושות? שהוא לא יוכל להגיע. דעת, תדעו לכם, דעת נקרא בלשון התניא התקשרות, ריכוז, שאדם תוקע את מחשבתו במה זה נקרא שהוא מחזק את הדעת שלו. דעת הקדושה זה להיות מקושר בקדושה. שהמוח שלו יהיה בקדושה, קבוע. זה בגן עדן. בעולם הזה שיורדים למטה, יש הרבה דברים שמסיחים את הדעת. מכירים את המושג, השחת הדעת. ממה מסיחים את הדעת? מהדבר שאתה צריך להיות תקוע בו. מהדבר שהוא עיקר התיקון שלנו. לחזור חזרה לתודעה אמיתית של דעת הקדושה. העולם הזה
מסיח את דעתנו מזה. ממה? בעיות. יש מלא בעיות, מלא עניינים. כל אחד יש לו תיק, מלא עניינים, שזה מסודר לפי מבנה הנפש של כל אחד ואחד, איך להסיח את דעתו מהקדושה כל הזמן. יש לו בעיות זוגיות, בעיות ילדים, בעיות פרנסה, בעיות בריאות, בעיות, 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 כל הזמן. המוח שלו קופץ מדבר לדבר, ולא מצליח להיות מרוכז בדבר אחד. למרות שהוא אדם דתי, מאמין בקדוש ברוך הוא, המוח שלו כל הזמן עלה נידף ברוח. מכאן לשם, כל הודעה שהוא מקבל, טרח כל הנפש שלו שם. במכשיר, כן? וואטסאפ, מייל, זה כל השמות המבהילים, הוא טק, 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 כל הזמן. זה נקרא פיזור הנפש. פיזור הנפש, מה זה אומר? שכל הזמן הדעת שלי נזרקת למקום אחר. חושב פעם הזה, פעם הזה, כל דבר בלי שום קשר להוויה. יש לו בעיה עם זה, בעיה עם זה, את זה הוא לא שילם, הבנק התקשר, הילד ממורה, כל מיני דברים כאלה, הסחות הדעת מהקדושה. זה נקרא חרב מתהפכת, זה חרב שהורגת את כולם, תבינו, את מי הורגת את הנשמות. זה לעץ, זה חרב ש... זה מה ששולט בבני אדם שלא עושים עבודה. שהם נשארים כל הזמן בפירוד, שהתודעה שלהם היא שהדבר הנפרד הזה הוא דבר אמיתי, הוא לא קשור להוויה, הוא חי בפני עצמו. הבעיה הזאת שיש לו היא בעיה אמיתית, היא בפני עצמה, היא לא קשורה להוויה. כתוב מי שעושה ככה, כל הקליפות נאחזות בו. כי איפה שזה קשור להוויה, הקליפות בורחות. מה זה קליפות? כוחות שליליים שחומסים את האנרגיה של האדם, שקליפות נדבקות בנשמה של האדם, הם לוקחים לו את הכוח, לוקחים לו את השפע, לוקחים לו את השמחה, זה מקור המחלות, מקור האיסורים, מקור הרגשות הלא טובות, זה הקליפות, נקרא כוחות חיצוניים שנדבקים בנפש של האדם. מתי הם יכולים להידבק? כשהאור לא מאיר בו, כשהוויה לא מאיר בו, אבל אם האדם מחבר את האוכל שלו להוויה, את החתונה שלו להוויה, את הילדים שלו, הכל מחובר לשם, חיצוניים הולכים, אבל בשביל שזה יהיה מחובר, אתה צריך שהדעת שלך, תהיה מחוברת בקדושה, מבינים? אם היא לא מחוברת שם, אז הכל נפרד. אתם איתי? יופי, לפחות עכשיו מרוכזים. אתם יודעים מה ריכוז עושה לבן אדם? לאדם יש כוחות נפש. זה כמו קרני אור שיוצאת מהשמש. אז אם זה מתפזר על נגיד קילומטר הקרני אור, אז זה מחמם קצת. ואם אתה מרכז את הקרני אור, כמו עם זכוכית מגדלת שהילדים עושים, אתה יכול לשרוף דברים עם זה. אם אתה לוקח קרניים מנגיד שרשטח גדול מאוד, נכון? המדענים יגידו לנו, ומרכז אותם על נקודה קטנה, זה יחדור קירות של פלדה. למה? כי ריכוז, ריכוז. אדם שיכול לרכז את כוחות הנפש שלו, המחשבה והרגש לנקודה אחת, הוא בוקע את כל הקליפות. אין מחסומים. רק מה הבעיה? יש לנו מסכות הדעת, מהפלאפל ומהבנק ומהדוי, הכל מסיח את דעתנו. מריחים איזה ריח, כבר אתה שם. תאוות, רגשות, עשו לו, הוא כועס. מבינים? זה מסכות הדעת מהדבר העיקרי. זה נקרא אדם שהוא מחוץ לגן, אל תסיחו את דעתי עכשיו. זה אדם שהוא מחוץ לגן עדן, בפירוד, מחוץ לגן עדן, כי זה יש לו חיות בפני עצמו, הוא צריך נהנה מפלאפל, וואו, הוא נהנה, הוא לא נהנה מהאור. האלוקי שנותן לו הנאה באוכל, אלא מהפלאפל הוא נהנה. איך אדם נכנס חזרה לגן עדן? שהוא מתגבר על לאט החרב המתהפכת. שבת זה אמצעי שהקדוש ברוך הוא נתן לנו לחיות 26 שעות בערך, כשהחרב הזאת היא שותקת. ואז האדם מתחיל להשתחרר. תדעו, כל דבר שואף לשורשו. הגוף שואף לאפר. מעפר באת אל אפר אתה שוב. האפר וכל מה שצומח מהאפר, כל התאוות וזה, הגוף שואף לשם. הנשמה שואפת למקור החזרה. ברגע שאנחנו משחררים את הנשמה מהמלטעות של החומר, של הגוף, של הגשמיות, מתחילה לעלות לבד, אוטומטי. כי זה השאיפה שלה כל הזמן. מי אין לו שאיפה להתקדם? לכולם יש שאיפה להתקדם. מה זה להתקדם? מה זה בפנימיות, בפנימיות להתקדם? זה עוד כסף? עוד עבודה? לא. זה להתקדם לאור העליון, להתקדם לאינסוף ברוך הוא, להתקרב אליו. זה מה שאנחנו רוצים באמת בפנים.
לא עוד כבוד, פרסום, כסף וכל השטויות של עולם הזה. הכל טוב אם זה משרת את הוויה, אתם מבינים? אם זה משרת את המטרה שלנו, אבל אם לא זה החרב. כסף זה חרב עצומה, אנשים בשביל כסף מוכרים את ההורים שלהם, מוכרים משפחה, הכל בשביל כסף. אז אנחנו פה מתקנים חטא אדם הראשון. מה עיקר החטא? הפרדה בין הוויה לאלוקים. לכן אנחנו חיים בעולם הפירוד. אז הקדוש ברוך הוא נותן לנו סייעתה, עזרה משמיים, שבלי זה האדם לא יכול לצאת מהבוץ. והסייעתה הזאת נקראת, אומר הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, מתנה טובה יש לי בבית גנזי, ושבת שמה, ורצוני לתיתה לישראל. הקדוש ברוך הוא נותן לנו את השבת. מה זה שבת? זה אמצעי כביכול מלאכותי, שהוא מצווה אותנו לעשות דברים מסוימים, או יותר נכון לא לעשות דברים מסוימים, תכף אני אסביר אותם, שאז החרב שותקת. להמשך ההרצאה, ומכוון מאות הרצאות נוספות, ירשמו לה בסוד הדברים, הרב יובל אשורוב.